קודם כל, אני רוצה להגיד תודה. תודה לכם שבחרתם לי. המפקדים, הקצינים והרס"ר שדואגים להזכיר לי מדי יום כמה ימים בפועל אפשר לקבל הדיבור. וכמובן, תודה ענקית למדים שלי, שבלעדיהם הגעתי עד הלום, בזכותם הגעתי עד הלום, ובלעדיהם לא הייתי עומד כאן היום. באופן די מפתיע, אני לא מתפלל בקטעתי בקטגוריה דיגום השנה, והנה לא בכדי הכינותי מראש מכתב זה. זה אולי נראה לכם פשוט להיות כזה לרושל, מצ'וקמק, בלוי, אבל דעו לכם שאני עובד קשה מאוד כדי להגיע לאן שאני נראה. זה מתחיל מהלילה, כאשר לפני השינה אני דואג לכמת את המדים ולהשליחם באחת הפינות בחדר, ובמהלך כל שנה היום, בין אם זה בחדר בבסיס או בזמן דיבור שתרים לעלייה, דואג ומשתדל ללכלך את נעליים ולשפר את הדיכון שלי, בין אם זה לוודא הורדת הגומיות מתחת לגובה הנעליים, הוצאת החולצה מתוך המכנס, סידור שערים ארוך תוך הרמת הכובע, ועד הפרטים הקטנים כמו סידור הסיכות כך שתהיינה עקומות וכדומה. כל אלה תוך הסתתרות ובריחה לקציני הליווי ומהגורמים המשמעתיים באופן שיטתי ומקצועי, ולמגמה להימנע מנזיפות ולשמור על הופעתי המהווה דוגמה לכלל חיילי יחידה והפלוגה בפרט. לא פעם נתקלתי בקצינים, נגדים, אזרחים, רופאים, פילויים, ילדים ועוברי אורח, אשר נזפו בי קשות והיו להופעתי המושלת והמחרידה להפליא. לחבר'ה אני מצטט, אתה צ'יקמוק, תראה את הנראה, עוד לא ראיתי חייל כמוך, אתה לא חייל, יא מילואימניק. ושאר משפטים מוקצניים גדולים. אך ברצוני להרגיע אתכם קהל נכבד, כי זה לא מה שישנה אותי, אלא להפך. אלה הדברים שמחזקים אותי וגורמים לי להיות טוב יותר, ולהתגאות במי שאני ובאיך שאני נראה. ואני מבטיח שעד יומי האחרון כחייל בצה"ל אמשיך לעבוד דוגמה לאיך לא צריך לראות חייל ואדבוק בעקרונותיי. אז אסיים בברכת תודה רבה. תודה רבה לכם.